קוראים לי גבי מוצקין, אני ראש מכון ון ליר, וזכות מיוחדת לי לפתוח את הערב הזה לכבוד צאת ספרו של מורנו, של הקולגה והמורה שלי, הספרות העברית כספרות אירופית של מנחם ברינקר, ואנחנו מתברכים הערב גם בנוכחותו. המנהג פה בבית זה שאני אומר כמה מילים לפני שאני מעביר את השרביט ליושב ראש הערב, ואני רוצה לדבר על הקשר בין ישראליות ואירופיות, כי זה דבר שאינו ברור. שאינו ברור במובן זה שבכינון הזהות היהודית החדשה נשכחה חלק גדול לא רק מעברנו היהודי, אלא גם כן מעברנו הסותר העבר הקוסמופוליטי שלנו. המיוחד לנו שזה שהיותנו בארץ הזאת התהוותה לאחר הקוסמופוליטיות והחילוניות כגורמים בתרבות האירופית, ולכן היה אפשר לראות את הקוסמופוליטיות ואת החילוניות כעברנו ולא כעתידנו. ואנחנו עד היום מתקשים לפתור את הבעיה שמה שהיה צריך להיות עתיד אוטופי הופך להיות עבר היסטורי. הקשר בינינו ובין אירופה הוא לא ברור, עד כדי כך שאנחנו חושבים שאנחנו חיים באי קטן, בסוף העולם, ובאי הזה זה לא ברור לא רק מה הקשר שלנו לגטו לפולין, אבל מה הקשר שלנו לפריז וללונדון, לא של עכשיו, אבל שלפני 100 שנים. וכשאני מתבונן בספרו של מנחם, אני רואה שיש קשרים שעל עלינו לשכוח אותם, כי הם חלק מהמורשת שלנו, לא פחות מאשר התרבות המפוארת היהודית שאנחנו חוגגים אותה כל יום. אנחנו צריכים לחגוג את הדו-שיח בין שתי התרבויות שהן בעברנו. הופעת ספרו של מנחם ברינקר, הספרות העברית כספרות אירופית, היא חגיגה. אני מבקש להודות לאחראים לחגיגה הזו, שלומית לרון, מנהלת הפעילות הציבורית בוון ליר. תודה לפרופסור אבישי מרגלית. שהיה שותף, זה בסדר, זה יסתדר, ליוזמה לקיים את הערב הזה, הוא מתנצל על היעדרותו מכיוון שהוא כעת מלמד מעבר לים. אדם נוסף, יחיד ומיוחד, שהעמיד בעצמו הוצאת ספרים הראויה לכל שבח, במיוחד בעת הזאת, שספר עיון בזמננו, במקומותינו, איננו דבר מובן מאליו, הוא ישראל כרמל. בהוצאת כרמל רואה את האור סדרת ספרים, פרשנות ותרבות, סדרה חדשה, שתעסוק בפרשנות וביקורת של טקסטים ספרותיים והגותיים, פרשנויות של תרבויות וחברות של סמלים ומיתוסים, פרקטיקות וריטואלים. ספרו הנוכחי של מנחם, אני כתבתי בית רש, קיצור לברינקר, אבל אני אקרא לו מנחם, כי בית רש זה גם הקיצור של ברנר וברדיצ'בסקי, אז כדי לא להתבלבל. ובכן, ספרו הנוכחי של מנחם היקר, נבחר להיות הספר החונך את הסדרה, ופרופסור אבי סגי, עורך הסדרה, שגם הוא נאלץ להיעדר מחמת לימודים, ואנוכי, חבר המערכת, מערכת הסדרה, חיברנו דברים קצרים לכבודו של חתן הספר. אציג בקצרה תחילה את עיקרי הספר, מכיוון שהוא ראה אור ממש בימים אלה, בזכות הנמרצות של ישראל כרמל. מנחם מניח שהתפתחותה של הספרות העברית מכונן על ידי שני צירים, המאוזן והמאונח. הציר המאוזן מציין את הזיקה
לעולם התרבותי והספרותי שמחוץ לעולם היהודי. הציר המאונח מציין את זיקתה של התרבות והספרות העברית החדשה למסורת הספרותית, הלשונית והתרבותית של עם ישראל. הספרות העברית, אליבא דמנחם, מצליבה שתי מגמות אלו. מנחם מתנגד להעמדת הספרות העברית על מגמה אחת בלבד. העמדה, המידע יותר מכל על חד-ממדיות. פרטיקולריזם מסוגר ומבוצר מצד אחד, או עיבוד כל זהות עצמית. בכל אחד משמונת פרקי הספר, הנוגעים במה שמנחם קורא האחדות המפוצלת של יצירת ברדיצ'בסקי, הרומנטיקה האירופית והספרות העברית החדשה, ניטשה בדור התחייה, הספרות העברית וההיסטוריוגרפיה הציונית, זמן וצורה ספרותית אצל צ'רניחובסקי, או ביוגרפיה בצל המיתוס בעקבות ברנר, או על מהפכות בשירה. ובכן, בכל הפרקים הללו בא לידי ביטוי מגמת ההצלבה של הציר המאוזן והמאונח. בתיאוריית ההצלבה של מנחם עולה שאלה יסודית מעניינת, והיא שאלת המשמעות של קיום יהודי שאיננו דתי, שהוא חילוני במובהק, שאיננו תלוי בדת או תלוי לידה. משני משאבים שואב מנחם את דרכי הטיפול. הראשון, המשאב הרחוק, המחשבה האקזיסטנציאלית, הלא מטאפיזית, שמסיטה את הדיון ממטאפיזיקה לשאלות הקיום היהודי הקונקרטי. השני, המשאב הקרוב, קשור גם למסורת האקזיסטנציאלית וגם לספרות. זאת ההבנה העמוקה שהחיים הקונקרטיים עצמם מטופלים בצורה העמוקה ביותר במדיום הספרותי ולא במדיום הפילוסופי ספקולטיבי. הספרות, במיוחד הספרות העברית, ממירה אצל מנחם כמו אצל אנשי תרבות התחייה, ספרות התחייה. היא ממירה את הפילוסופיה והתיאולוגיה מפני שהיא מספקת כלי שבאמצעותו בני אדם חיים וחושבים את קיומם הריאלי היהודי. עניין זה מבהיר גם את המשיכה העמוקה של מנחם לשלוש דמויות, ברדיצ'בסקי, ברנר וסארט. הדמויות הללו המלוות את חייו מדגישות את הקיום הקונקרטי של בני אדם לפני התיאוריות והאידיאולוגיות. המשותף להן גם תחושת אחריות עצומה לבני אדם הסובבים אותם. ברנר וברדיצ'בסקי מעמידים במרכז את הקיום הממשי של בני אדם שהם יהודים, והופכים את שאלת הזיקה אל המורשת הדתית לשאלת הזיקה אל המורשת התרבותית ספרותית. מבקר ספרותי שנעדר מהשיח של מנחם הוא ברוך קורצווייל, שלא חשב שאפשרי קיום יהודי המנותק מהדת, אבל הוא נוכח, גם נוכח מאחורי הקלעים, ואני בטוח שבמחשבתו של מנחם, כמו גרשום שלום שלא חשב שהקיום היהודי יכול להיות מנותק לחלוטין מהרליגיוזיות ומהציפייה למשיחיות. כנגד שני אלה מנחם מציע נקודת מבט חילונית אמננטית. הפרויקט של מנחם, הדן בספרות העברית כספרות אירופית, מסרטט את התנועה היהודית האמננטית, הנחשבת מבפנים, בתודעתה העצמית, כמלמדת משהו עמוק על הספרות העברית, לפחות בספרות התחייה. אם קורצווייל רואה בחילוניותם של ברנר וברדיצ'בסקי סכנה להידרדרות לעבר כנעניות, מנחם, ואני משער שגם יהושע ועוז, רואים סיכוי, סיכוי למימוש יהודי טוטלי, מלא, בריבונות חילונית ישראלית. קורצווייל שפט את הספרות העברית וטען לדלות הישגיה מול הספרות האירופית. כיוון שלא מצא ספרי מופת, פרט לעגנון, הוא זקף את הנחיתות הספרותית לחובת זניחת המורשת היהודית הקלאסית. קורצווייל לא הבין
שדווקא המרחק הזה בין הספרות האירופית לספרות העברית משקף את התנועה העצמאית הפנימית של הספרות העברית. גם שולם מבקר את הספרות העברית החדשה מפני שהוא לא מצא בספרות הזאת את הרליגיוזיות המשיחית שלעיתים היא אנרכיסטית, והוא לא ידע לפצח את חידת הקיום היהודי החילוני. ולכן גם קורצווייל וגם שולם נאחזו בעגנון. קורצווייל מפני שעבורו עגנון מבטא את קיומם של יראי שמיים ואת אי האפשרות של קיום יהודי לא הלכתי, ושולם נאחז בעגנון כמי שמבטא את המיתוס היהודי הפעיל. לעומתם, מנחם מעמיד את ברנר וברדיצ'בסקי כגיבורי תרבות בחיים היהודיים, משום שהם מציעים יהדות שהיא לא מיתית, אלא קיום יהודי אקזיסטנציאלי. לדעתו, לספרות העברית קצב עצמאי משלה. היא לא חיקוי של הספרות האירופית, ולא אימוץ מוחלט שלה, משום שכובד משקלה הדיאכרוני חשוב לה. היא גם לא שיבה אל עבר דתי או מיתי, לא חזרה אינסופית אל מה שהיה ועבר, משום שהיא פתוחה אל האופק הסינכרוני של הספרות האירופית. התוצאה המתקבלת היא שתנועת הספרות העברית משקפת את תנועת הקיום היהודי עצמו, במנעד שבני בין שני הכוחות המכוננים קיום זה, העבר וההווה. יש איפה התאמה מלאה בין הספרות לבין החיים. השאלה הקלאסית, שאלת היחס בין הספרות לחיים, שאלה שהטרידה את ברנר וברדיצ'בסקי, מקבלת מענה בהתאמה שביניהם. מנחם מציע לנו התאמה זו כאתגר וכאפשרות של קיום יהודי אפשרי בזמננו אנו. דמות חשובה עומדת ברקע מחשבתו וכתיבתו של מנחם היא ניטשה. אם להעמיד את הפרויקט הניטשניאני בתמציתיות, זוהי החגיגה המיוסרת של האמננטיות על הטרנסנדנטיות. הניצחון הזה כל כך עמוק משום שיש לו היבט קיומי והיבט תיאולוגי. בהיבט הקיומי, חיוב החיים כמות שהם, לחיות ללא תקווה לגאולה של עולמות אחרים ולא חרטה על הקיום הנוכחי. ובהיבט התיאולוגי, ניטשה לא עושה את המהלך של מות האל על חשבון ביטול התשוקה הרליגיוזית. הוא לא מכחיש שום דבר. הוא מודע לפתוס העמוק שיש לאדם לחרוג מעבר לקיומו. ניטשה העניק לדור התחייה ולסופרים החוברים אליו שני דברים. שחרור הקיום היהודי מהתבנית של קדושה. אין משיח לישראל, כותב ברנר, ולעבודה. ניטשה מוביל את התשוקה הרליגיוזית אל החיים עצמם ככוח מניע. אין להיכנע לתלאות היום יום. התשוקה מכירה בייאוש, בפיתוי הדתי, אך מפנה כל פעם מחדש את האדם אל קיומו האמננטי. במובן הזה, מנחם מזהה את ניטשה כבשורה לדור התחייה, מפני שהוא מספק פרספקטיבה עמוקה לחיות את היש, ולא לצלול לאקסטזות משיחיות. מבחינה זאת ניתן להבין גם את קרבתו הרעיונית של מנחם לסארט. מאחורי התפלות לשאלות של הקיום, מתוך מחויבות עמוקה לחיים. אין איזו אמת מטאפיזית או אידאה פילוסופית. האדם עומד בתוך המציאות ללא תקווה, אך גם ללא ייאוש כאמור. הוא פועל מתוך הכרה באחריות המוחלטת שיש לאדם לעולמו שלו ולעולמם של אחרים. כך כותב מנחם במסתו ייחודו של החילוני היהודי מתוך מחשבות ישראליות. ממקורותיו המחשבתיים והנפשיים, היהודי החילוני תובע, ובעצם מקבל על עצמו את החירות לקבוע מה אורות ומה צללים במסורת עמו. כמו בכל מסורת אנושית אחרת, ועל המחסור בזהות בלתי אמצעית נתונה מראש ובלתי ניתנת לערעור, המחברת אותו לקולקטיב גדול, בעל היסטוריה, שהיא ארוכה יותר מאורך הגלות, ומפצה בנכונותו לעמוד בכל טלטולי החיים האישיים והקולקטיביים, כשהוא מודרך על ידי מחשבתו המתחדשת חדשות לבקרים, כחיים עצמם, אתגריהם,
צרותיהם וכל מילואם. הנה הקשר בין עורך עמדה לעורך המעורר, לעורך המעורר. כך כותב ברנר אל קוריו בהמעורר. המעורר אינו בא אלא לספק, כפי האפשר לספק בכמותו הדלה הזאת, את צורכי המחשבה והרגש של עשרות מבני ישראל הקוראים עברית, ולברר לפניהם מזמן לזמן את המציאות של חיינו כפי שהיא, כהווייתה. להראות לעצמנו את מצבנו הגשמי והרוחני בלי כחל וסרק, להעמידנו על עצם מהותנו ועל האמת שבעבדותנו וגלותנו. למען נדע להיות ניצבים נגד גורלנו בדעה צלולה, בעיניים פקוחות ובלי כל שקר בנפש, ולמען נהיים מוכשרים לשאת את כל הכאב הגדול והצער שבתוכנו בעוז. ברינקר, יהושע ועוז הם במידה רבה ממשיכיהם של ברנר וברדיצ'בסקי. אני לא חושב ששמעתם בחיים שלכם מחמאה כזאת. אבל הם גם חברים מהשכונה. ואני לא אגנוב את ההצגה לעמוס עוז, שאני מקווה מאוד שהוא יספר לכם טיפה, הוא ימפה לכם את השכונה. וגם חיים באר פה. שלושה ירושלמים, מנחם, בולי ועמוס, שלושה ירושלמים של תקופת המנדט, שחוו ישראליות אחרת. ישראליות שהיא טקסטואלית, עם המון חלום, עם זיקה בלתי אמצעית לדורות של לוחמים. יהושע במולכו, במסע בתום האלף ועוד ברבים אחרים, עוז במיכאל שלי ובסיפור על אהבה וחושך. אלה מפגשים של מי שמנסים לדובב את הדורות. אבל לא רק. בספריהם נחשפת תרבות של מאבק על קיום לאומי עצמאי. הם התנסו בדור שנאבק. לשני הסופרים שלפנינו משותפת החברות לתוך הספרות האירופית. חברות שעליה כותב מנחם ביחס לפרישמן, ברנר, אחד העם, ברדיצ'בסקי ואחרים. אבל אתה, באופן אירוני, בעורמת ההיסטוריה, זוהי חברות שהספרות האירופית כבר מכירה בה. לשניהם יצירות קנוניות בתוך הספרות האירופית. קהל גדול באירופה מזהה את נוכחותם. באמצעותם הפכו ניסיונות של קיום יהודי ישראלי פרטיקולרי לשאלות אוניברסליות. כסופרים הם ממוקדים במעשה היצירה ולא ברפלקסיה על היצירה. את הפער הזה ממלא עבורנו מנחם בספרו הנוכחי. אמנם הוא אינו נוגע בו ביצירות חבריו, אך הוא מציע מצע תיאורטי מרתק שדרכו ניתן גם לחשוב אותם מחדש.